כל יש לנו מאמן, הוא מכין אותנו בצורה הכי טובה למשחק. אנחנו באים, אנחנו יודעים את המטרה של המשחק, אנחנו יודעים מה אנחנו צריכים לעשות, אנחנו מתכוננים כבר שבוע למשחק הזה. אנחנו לא רואים מצב שאנחנו נבוא להפסיד במשחק הזה, אנחנו לא רואים מצב כזה. מה לא עובד? אני חושב שבסך הכל אנחנו באמת מציגים כל את משחק כאלה טובה מאוד. אני חושב שאנחנו פשוט צריכים לתרגם את זה לאורך כל המשחק ולא לפרקים. אני בטוח ומאמין שבהמשך אנחנו נצליח לתרגם את זה לכל המשחק. המשחק קצר הרבה הרבה יותר. אנחנו צריכים להשתבר הגנתית, אבל אנחנו מדברים פה על כל הקבוצה ולא על מביאת ההגנה. ואני חושב שכמובן את המשחק האחרון למקרה השמונה, עשינו את זה טוב במשך 60 דקות. וכמו שאמרתי מקודם, ברגע שאנחנו נצליח תרגם את כל המשחק, אז אני לא דואג, אנחנו ננצח, תמיד כל יכול לטעון. צריך לדעת להתמודד עם כל הביקורות שאני מקבל. מכבי חיפה זה מועדון מאוד גדול, שבוחרים אותך על הפרט הכי גדול ועל הכי קטן. תשמעו, אני צריך להיות... לבוא בשיא הדריכות למשחק הבא, ואני מסתכל על זה, אני משתדל ללמוד מהטעויות שלי כביכול, אני גם מעריך את כל, את כל הקרדיט שנותנים לי פה במועדון, ואני מנסה להתקדם ממשחק למשחק. אתה הראשונה, כמובן שזה יהיה מרגש את פרוש קדישה. אני אישית מאוד מעריך קדישה, הוא עושה פה דברים נפלאים, הוא באמת שנתן פה הרבה למועדון, וזה היה מרגש מבחינתי, ואני בטוח שגם מרגש מבחינת השחקנים פה. אבל שוב פעם, המשחק הזה אנחנו לא עוסקים באלישע, אנחנו יש לנו מטרה אחת, וזה לבוא ונצח. המצב שלנו כרגע הוא לא טוב, הדבר היחיד שאנחנו רואים זה אך ורק שלוש נקודות. אני חושב שבאמת, לא פשוט לקבל את כל הביקורות האלה מסביב, כשמדברים על משחק הגנה, אז ביקורת לא רק עליי, ביקורת על כל השחקנים, אז אנחנו באמת רואים את זה בצורה חיובית. כי בסך הכל הדברים האלה יכולים רק לשפר אותנו, יכולים רק לעלות אותנו למעלה. אנחנו צריכים פשוט לקחת את הדברים הלא טובים ולשפר. קודם כל, כל משחק יש איזה לחץ מסוים. מה שעכשיו הוא לחץ בטיפה יותר גדול. בגלל שלא הצלחנו לנצח עד עכשיו. אבל במצב שלנו, שחקן כדורגל, אנחנו יודעים לעמוד בלחצים האלה. בחיפה יש הרבה לחצים, ועברנו לחצים הרבה יותר גדולים מזה, אני בטוח שגם את הלחץ הזה נכון, זה לא פשוט. אבל כמו שאמרתי כמה, אנחנו עוסקים פה בכדורגל. במכבי חיפה תמיד יש את הלחץ, ותמיד רוצים לנצח, כמובן שאנחנו צריכים לעצור את זה כמה שיותר מהר, וזו המטרה שלנו. חוץ מלעשות את המקסימום על המגרש, אין יותר מה לעשות. אני חושב שיש לנו סגל שחקנים מצוין, יש לנו קבוצה שנה שהיא באמת שונה מפעמים קודמות שהייתה. אנחנו מאמין שאנחנו נדע לצאת מהמצב הזה, לא בשבת הבאה. כמובן שזה לא נעים לראות את הנבחרת שלנו מפסידה, וכמובן שבתוצאה כזאת. אבל אם אני מסתכל על השחקנים שיש בנבחרת, הצוות שיש בנבחרת, אני בטוח שבהמשך אנחנו נעשה דברים הרבה יותר. האמת היא שמגיל קטן שחקתי בתור קשר וחלוץ, ובהמשך הזמן עברתי לעמדת המגן הימני, אז ככה שלא שכחתי לשחק בהתקפה. גם בתור מגן אני יודע לתקוף. וזהו, שמחתי, אתה יודע, להפקיע שערים בגלל טוטו, אבל זה לא בליגה, אבל זה גם מחמיא. אני מקווה מאוד גם שנתרגם את זה בליגה. אלישע, מבחינתי המשחק של הקבוצה הוא הרבה יותר חשוב. אנחנו באים כקבוצה לשחק ואנחנו צריכים את הנקודות. אנחנו מתחילת השנה מציגים כדורגל שאני חושב שזה כדורגל מאוד יפה. אין לנו עדיין נקודות, אז אנחנו צריכים את הנקודות. אז אנחנו באים מאוד אופטימי למשחק הזה ואנחנו צריכים לקחת אותם. כל לכבוד מאוד גדול לשחק שיעור של מדעי מכבי חיפה. אני גדלתי במועדון הזה, אני מאוד מעריך את המועדון הזה, אני מאוד אוהב את המועדון הזה. יש לי הזדמנות להוכיח את עצמי השנה בנסיבות הטרגיות שאני נפצע ואני מבחינתי מחויב 100% למועדון בכל מצב שיקראו לי, בכל מצב שאני אצטרך להיקרא לדגל אז אני אנסה לעשות את העבודה לצד הטוב ביותר. אמיר